שלום, אני רחל פלומבו, והיום במנה טבעונית אני אכין לכם מיונז, סלט בלי ביצים ושקשוקה. חצי כוס חלב סויה לא ממותק, כף חרדל, רבע כפית מלח, קמצוץ פלפל שחור, אני מערבלת עם בלנדר מוט, תוך כדי מוסיפים כוס שמן קנולה, מוסיפים ומערבלים עד להסמכה רצויה. מוסיפים כשתי כפות של מיץ לימון סחוט, מערבלים עוד קצת, המיונז מוכן. מועכים תפוח אדמה מקולף ומבושל בגודל בינוני, מפוררים כ-300 גרם טופו, חצי כפית מלח הודי שחור, רבע כפית פלפל שחור, כפית שטוחה של כורכום ומערבבים. מוסיפים חצי מהכמות של המיונז שהכנו זה עתה, מערבבים בעדינות, וזה מוכן. לשקשוקה אני לוקחת חצי מהכמות של הסלט ביצים וטוחנת עם ממות בלנדר. מעט שמן, 3 שיני שום קצוצות לטגן כדקה, 500 מיליליטר עגבניות מרוסקות, פלפל אחד חריף קצוץ, מבשלים כ-5 דקות תוך כדי ערבוב. מוסיפים גבעול טימין, כף פפריקה מתוקה, חצי כפית פלפל שחור, כפית מלח, חצי כוס מים, ומבשלים 10 דקות בסיר מכוסה. קורצת בערך כמות בגודל של כף מהסלט בלי ביצים שטחנתי במוד בלנדר, ומעצבת לעיגול. אני מניחה את העיגול על הרוטב, וככה אני מניחה את שאר העיגולים מסביב למחבת. מבשלים עוד כ-2 דקות וזה מוכן. לחצי השני של הסלט בלי ביצים שנותר, אני מוסיפה כף שמיר, 2 כפות בצל קצוץ, מלפפון חמוץ קצוץ, וזהו, הסלט מוכן. בתיאבון, אני באה לבשל לפי הזמנה באזור מודיעין והסביבה. ניתן ליצור איתי קשר דרך דף הפייסבוק שלי, רחל מבשלת טבעוני, או להתקשר ל-0522-348-977. תודה רבה.